היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. צבעי קיץ מהממים הגיעו אליי וכמו תמיד אני משתפת אתכן בסרטון חדש. אז יאללה, בואו נתחיל. צבע בננה פסטל מהמם. כמה חיכיתי לגוון צהוב פסטלי כל כך יפה ועדין. גוון ורוד, תראו כמה הוא עדין, ויש בו גם שימר, פשוט גוון עדין ויפה. צבע בזוקה, צבע ורוד בזוקה הכי קיץ שיש. תראו איזה גוון מהמם של בזוקה. צבע כתום מרקר שהכי מאפיין את הקיץ, לפחות אצלי, אצל הלקוחות שלי, הצבע הכתום מאוד שולט. אנחנו ממשיכות עם צבעי המרקר, והפעם גוון ירוק, צבע מאוד מאוד מיוחד. מעניין למי יהיה אומץ לשים גוון כזה על הציפורניים, אבל תחשבו, זה קיץ, זה פשוט יפה כל הגוונים האלו. גוון כחול הוא כמעט בגוון של הכפפות שעל הידיים שלי, פשוט יפה. וכן, זה צבע קיץ, כחול של קיץ. צבע ורוד, ניוד, אטום לחלוטין, הוא כל כך עדין, כל כך יפה. כל פעם שאני חושבת שזהו, החברה אין לה יותר גווני ניוד להוציא, היא כל פעם מפתיעה מחדש. הגווני ניוד שלהם ממש ממש יפים. תראו איזה צבע יפה, פשוט צבע מקסים. זה צבע ורוד. עם תת גוון כתום, אפשר אפילו לראות שאריות, אני אערבב פשוט, וגם תת גוון חום. תראו איזה שילוב מהמם נוצר מהגוונים האלו. עוד גוון ורוד לקיץ, אבל הפעם הוא עם שימר. שימר ממש ממש עדין, נצנצים קטנים קטנים קטנים. ממש יפהפה לקיץ. אני לא יודעת איך לקרוא לגוון הזה. זה גוון אפור עם תת גוון סגול,
ויש בו גם קצת כחול. צבע מאוד מיוחד, מאוד שונה. ממש צבע מהמם. אפשר להגיד שהוא גם ניוד. עוד גוון כתום, מרקר, אבל הפעם הוא עם שימר. גם נצנצים, קטנים, קטנים, קטנים. ממש יפה. והגוון האחרון הוא גוון הכי קיץ שיש, הוא בין גוון מנטה לבין גוון תכלת, משהו באמצע, ולכן הוא כל כך מיוחד. זהו בנות, מקווה מאוד שנהנתם, וכמו תמיד נתראה בסרטונים הבאים.